לצערנו הרב, שהשבוע נתבקש בישיבה של מעלה אחד מהאנשים העיקרים שלנו, מהקהילה שלנו, רבי יאיר בן אסתר, למשפחת קלי בן קליפה, אביו של רבי יונתן, שיבדל לכם טובים. הוא גרם להרבה אנשים שיחיו בצורה ישרה ואמיתית, כי ישרים דרכי השם. רבי יאיר, הסרגלים היו עקומים לידו. ועזר להרבה ראשי ישיבות, מרן ראש הישיבה רבי שמעון הכהן, וכולם, כן? כולם היו סמוכים על שולחנו של רבי יאיר קאלי. המידות שלו הגדולות, המידות שלו היו באמת מיוחדות. יהודי שאני יכול להעיד עליו באמת, בעדות הכי גדולה שיכולה להיות. לא יודע אם אי פעם ראיתי אותו כועס חס ושלום. לא יודע אם אי פעם ראיתי אותו חלילה וחס מדבר איזה מילה שלו במקום. שתקן מאין כמוהו בעולם. ויגור בהולך, וישכון בהר קודשך. הולך תמים ופועל צדק, גם בהליכה שלו, כמו שזוכר את אבי יאיר, גם בהליכה שלו, על הליכה נעימה, הליכה עדינה, הליכה פשוטה, הראש שלו מוטה כלפי מטה. נכנסת אליו בכל שעה ושעה שנכנסת, קיבל אותך בסבר פנים יפה. לא התקשרת אליו, מי עד מטפל בזה? כמה זוכים אותו לטובה, זה נראה מנוח, באמת, דרכון לא היה לו, ויזה לא הייתה לו, אבל דרכון דיפלומט היה. ראיתי הרבה אנשים מיוחדים, אבל כזה עוד לא ראיתי מיוחד. כזה עוד לא פשרן, רוצה לסדר, תסגור לי רק את הדברים, אין מה, אין. נוח לשמיים, נוח לבריאות. יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר. אם אמרתי כי כל שיעור וכל דבש לא תקטירו, בתוך השיעור יש רוח. בתוך הדבש יש רוח, אז את הרוח הזה לרבי יאיר. היהודי הזה, הגדלות שלו זה השתיקה שלו. ובמקצוע שלו קשה מאוד לשתוק. נעים הליכות, אני חושב שראוי לומר עליו את השבח הגדול הזה, מיגור בהעולך, מישכון בהר קודשך, ועבר בין דין לדין, בין דם לדם, בין טיפה לטיפה. יאיר בן אסתר, למשפחת קלי בן קליפה, אביו של רבי יונתן, שיבדל לחיים טובים.